שלום, אני נוגה מהמכון הישראלי להורות. אני רוצה לדבר איתכם היום על נושא שהוא נושא כאוב. בכל משפחה, בין כל בני זוג, יש חילוקי דעות. הבעיה נוצרת כאשר חילוקי הדעות האלה הופכים למריבות. ולא סתם מריבות, אלא מריבות מהסוג שגורם נזקים לילדים. אז בואו נעשה סדר. מאוד חשוב שילדים ידעו שיש דעות שונות. אבא חושב ככה, אמא חושבת ככה. זה לגיטימי, זה אפילו חשוב כדי ללמד את הילד שזה בסדר שתהיה לו דעה משלו, ושהדעה הזאת תהיה שונה מהדעה של חבר שלו, של לא משנה מי. זה חשוב. המקום שבו נגרם הנזק הוא המקום שבו האחד מההורים משפיל את השני, מקלל אותו, מכנה אותו בשמות, מדבר עליו בצורה לא מכבדת. אומר לילד, טוב, אמא חושבת ככה, האמת היא שצריך ככה. או לא מגבה את ההורה שאיתו יש לו חילוקי דעות. מאוד חשוב שהילד ילמד איך לריב בצורה נכונה. זה מצחיק, זה נשמע אבסורד, אבל יש דבר כזה. מריבה צריכה להיות ממקום מכבד. אוקיי, אמרתי מילים, בלה בלה בלה. למה אני מתכוונת? ברור שלא לכנות זה את זה בכל מיני שמות. טיפש, מטומטמת או כל מיני שמות יותר גרועים מזה. אבל מעבר לזה, לשדר לילד בכל תפיסת העולם, זו לא דעתי. זו הדעה של אבא. זו הדעה של אמא. אבל אני מכבד את אמא או את אבא עם הדעות שלו. זה בסדר שיש לו דעות אחרות. אני חושב אחרת. עכשיו, אם יש חילוקי דעות ואי אפשר לתאם עמדות כי זה קורה בחי, בלייב, בכרגע מול הילד, האדם שאליו הילד פנה הוא זה שמטפל והשני נותן לו גיבוי. אחר כך, כשאתם לבד, בחדר השינה, בשקט, אתם יכולים לדבר, אתם יכולים לתאם עמדות, אתם יכולים לקבוע איך להבא זה יהיה אחרת, זה בסדר. מול הילד אתם מגבים אחד את השני. ככה הילד שלכם ילמד כבוד, ילמד לומר את דעתו, וילמד איך לריב בצורה שלא הורסת את היחסים. אני רוצה לאחל לכם מריבות קלות, ובעיקר שתצאו מזה בסדר. להתראות.